שלום, כאן פרק שלישי של שורדים את מיינקראפט. היום תכננו ללכת למצוא משאבים וזה. רוצה? טוב, 3, 2, 1. יאללה, איפה אתה רוצה להתחיל? אני אחריך, אתה יודע. יש פה מנהרה. בוא. היי. רגע, אתה קודם. Ladies first. בבון אפסטרס. No. טוב, באמת, הסקין שלי זה בבון. איפה אתה? פה. מה את השם שלך? הנה אני. ברור שאתה רואה את השם שלי. בוא, לא, זה מנהרה מאפנה. עזוב, זה לצד השני. אוי, יש פה המשך. חפש לי מנהרה טובה. לא, זה נסגר. חפש לי מנהרה טובה. יש פה, היה פה מנהרה טובה. די עם הבאגים האלה כבר. הנה, מצאתי. בוא. אוי, התהום הענקי שהייתי בה. נו בוא הנה, אין לי כוח עכשיו לרוץ אחריך. בוא נחפש במנהרה הזאת, אתה יודע. אבל אין בה כלום. בפרק הזה אנחנו עומדים לחפש, אז מה, נתחיל לחפור. די עם הבאגים האלה. אנחנו מחפשים איירונים וכל מיני דברים שאנחנו צריכים בשביל להכין לנו תלבושות. איזה בגים יש לך, רז? איזה בגים יש לך? אני מסתכל על זה והם בידיים. לא! הוא ברח! אני מת! הוא הורג אותי! תוקטם אתה! מלא דברים הורגים אותי! הצילו! הסתכלתי לו בעיניים, אני מת! מלא! כמה חיים יש לך? לב. זה היה אקשן. אני מסתכל לו בעיניים. לא, מה אתה מסתכל בעיניים? תוקטם! לך מפה, בן זונה! טוב, יאללה, בוא רז! איפה? בוא, יש פה משהו אולי? לא, אין פה כלום. אתה בטוח? כן. מתחת לאדמה אולי. יש פה משהו? אני תקוע. טוב. רז, אולי נחזור אליהם שנמצא מערה? כן? כן. טוב, אני נאבש אתכם עכשיו. כן. בעוד 2 דקות רגע. טוב, אז נחזור אליכם שנמצא מערכה. טוב, חזרנו אליכם, מצאנו מנהרה פה. שיט, זוז מפה, זוז, אתה מפריע לי, אני באמצע, זוז. זהו, רק... טוב, מצאנו מנהרה. רגע, רז, בוא, לא, אנחנו חוצבים כל דבר. שזה, הנה, יש פה איירון. תחצוב בוא. רז, לאן אתה הולך? הנה, יש פה איירון. להמשך, אני ראיתי שם. כן, יש גם שם. נעזור לך? רז, בוא, מי ישמור את כל האיירון? אני. אז תביא. ככה. קח גם קבלסטון. אתה תשמור את האיירון ואת הקבלסטון. טוב, בוא נמשיך. יש פה איירון. תחצוב את האיירון. יש לך איזה עוד? אולי? הנה. בוא, אני מעדיף, רוצה שנחצוב טיפה למטה, אבל... רגע, תעמוד מאחוריי. שלא ניפול פתאום לתהום.
רז, רגע. שנייה הולך. תעצור את זה. חזרתי. רגע, רז, אל תבוא לפה פתאום. בום. אוי ואבוי. לאן אתה הולך, רז? תחצוב בינתיים, אני שנייה הלכתי לצד שני לראות אולי שכחנו פה. לא. אני שם לב שאיך אתה חופץ צבע סתם. אתה רוצה שאני אלך למנהרה אחרת? לא. וואי, שמיל, זה מטריף אותי. אתה סתם חוצב אבל. לא, אל תבוא ככה בבום. רז, זהר. נו. מה אתה עושה? אתה עושה מדרגות למטה? רז, מה עשית? לא עשיתי כלום. דקה, יש לי בעיה. רז, זה לא עובד. שתוק. רגע, שנייה. לא, הכל בסדר. מה, הייתה על גיים מוד 2? כן. בוא אליי. זה ירידות. תעשה מדרגות נורמליות. רגע, אל תעמוד פה. יש לך אור? לא, אבל לך אמור להיות. אוי, נפלתי. אני שומע... אאו! וואי, תסתכל מה מצאנו. מה דה פאק? איזה מזל יש לי. טוב, אני רגע אנסה ליפול. שיט, סקלטון, רז, בוא מהר. Here I come to say my name. תתחיל. אוי, היי, זה. תתחיל. יש פה כזה. איך קוראים לזה? תתחיל, בסדר, תתחיל. מה להתחיל? בסרטון. הוא כל הזמן היה. אה. אני עדיין איתו. רגע, אני חוסם את המים. בוא, יש פה זה. הם מפריעים לי המים אבל. רגע, בוא. למה לא הבאת טורצ'ים? פתאום מאשימים אותי. רגע, זוז דקה. רגע. נו, תחפור את זה כבר ונזוז מפה. אבל אין לי זה, אני הולך לחסום את המים. מה דה פאק, אם ברחתי. איפה אתה? מצאתי זהב. טוב, רגע, יש פה איירון. בוא, זה. אופסי. אני צריך מקוש איירון. נכון.
תביא לי מקוש איירון. רגע, תביא לי מקוש איירון. תן לי. אין לך תנור? לא. אתה יודע איך מייצרים תנור? תהיה, תביא. מה להביא? יש לך עליך פחם? אני סתם חוצב עכשיו. יש עליך פחם? מה? יש עליך פחם? כן. לא. אתה יש יודע- פה פחם. אני יודע, הנה מצאתי. איך מכינים תנור? תביא. מה להביא? אני אכין. אתה צריך להשאיר מקום אצלך. הכנתי גם תיבה אה, הכנתי 2. יש לי גם, יש פה מאחורה גם, אז אני הולך לחצוב. אתה יכול להביא לי 3 איירון? כן, בינתיים זה מכין. יש פה 18. יופי. תקשיב, תחצוב קול. זה הדבר כאילו החשוב שאנחנו צריכים. אני בינתיים ממשיך. וואי, יש מעליך מלא קול. לחם. תראה, תמשיך פה. בואי רגע, לידור. אני ממשיך פה, תסתכל. יש שם משהו, אתה חושב? אנחנו במקום נמוך. כן, יש פה מים. גאוני. אבל מצאתי זהב. אתה לא יכול לחצוב אותו. אה. אני יורד טיפה למטה. וואט? חז? תנחש. למה? לא. מה? בוא כנס. זה אני לא רואה. מה? על הרצפה, אתה לא רואה דיימונד? פאק. אל תחצוב, אל תחצוב, אל תחצוב. בוא, לך אחורה. אני רוצה לחצוב. לא, אל תיקח את התנור השמאלי, אל תיקח את מה שיש בתנור השמאלי. הנה, יש לי. אל תחצוב. אל תחצוב. רז, אל תחצוב אותם. אני הולך לחצוב. תבדוק שמסביב אין. כן. יו, כמה אקספי זה מביא לך? 6. וואי, חז. יש לי תחושה שיש פה כל כך הרבה. אולי. וואי, יאללה. אני מתרגש. אוף, אני לא רואה, מה זה? לא רואים פה כלום בו. בוא, מה אתה עושה? פאק! מה? מצאתי לפיס לזולי, משהו כזה. לפיס לזולי. טוב, אני אכין לנו לפידים, אני אקח פחם. רז, אם אין לך אוכל, תגיד. טוב. 6 דיימונד, רז, אתה קולט? איזה התחלה. גם מצאתי רנסטון. רדסטון. למה המים עדיין הוא זה, ככה? אני שומע לאבא.
או, עצרתי את כל מקור מים. יאי, פח. יש פה מלא פחם, אני לוקח. רז, איפה אתה? בהמשך המנהרה. בוא אליי. אני בא רגע. וואי, רז! אני חוצב, באמת שאני רק חוצב. אתה יודע למה אני מתכוון? חוצב ופתאום מסתכל ואני מוצא בור. רגע, אני חוצה פחם. אל תעשה עליי טיפי, כאילו בור, רגיל, לא צריך טיפי. וואי. יו, פאק, מה יש פה? וואו. רגע, אני מכין איזה... אני שומע מה? מוזיקה לא טובה. חכה, אני בא. אני מכין לפידים. מה? 8. אין לך מכינות. הכנתי 40 לפידים. אני הולך לבא. מקום יפה, אבל לא נראה לי שיש בו... מה? דיימונד! לידור, אני ארצח אותך. מה? בוא סתכל! נשבע לך, בוא סתכל! וואו. בוא סתכל, רז! רגע, אני חוצה משהו. רז, בוא סתכל! רז, בוא סתכל! אתה חייב! אני בא. ונשבע לך, זה לא מה שאתה חושב. נודר לך, רז. בוא כבר. בוא סתכל. אני אומר, לא נראה לי שיש בזה מקום טוב וזה, אני הולך ככה. רואה דיימונד. אני רוצה. רגע. יש לך מקוש. רז, נשבע לך, זה לא מה שאתה חושב. לידור, אתה לא צריך להגיד. וואי, אנחנו ברי מזל. חכה. צריך לחצוב מהצדדים. רז, זה שזה לא ייגע בי. יהלומים. זוז. תביא, אני שומר את הדיימונד. תביא. רז, שלי. אני שומר את הדיימונד. תביא, אני שומר את תבדוק אם הדיימונד. בהמשך יש עוד משהו. תבדוק אם בהמשך יש עוד משהו. לא, תביא את הדיימונד. אני שומר אותם. רז! היי! די, לידור! למה אתה לא מקשיב? מה? תביא את הדיימונד. למה? אני שומר אותם. לא, גם אני רוצה. בפעם הבאה. לא, מה זה היה? אני זורק את הדיימונד. שיט, אני נופל! תעשה לי טיפי, מהר! כל הדיימונד נשרף! פאק. אבל... תביא את כל הדברים שלי. תביא. ככה.
הצלתי את הדיימונד. כן? מהמם. אז תביא כבר את כל הדיימונד. הבאתי. גם שאתה השגת? מהמם. איפה אז האיירון שלי נעלם? כן, יש חלק שנשרף. לא נורא. טוב, איך תצאי מפה? למה לצאת? לא יודע, המקום הזה עושה לי רע. בוא רז, בוא, לאן אתה הולך? בוא דקה. בוא, רוצים שנמשיך לחצוב למטה? כן, אבל איך אני יוצא מפה? בוא דקה, בוא נמשיך לחצוב למטה. בוא תעזור לי, ואיפה אתה רוצה לחצוב? בוא נחצוב פה. לידור, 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 לידור! איפה אתה? וואי. למה אתה עולה למעלה? בשביל לחמם את זה. וואו! כל מה שהיה בתיבה התפוצץ. אוי, תכין תיבה. קח תכין. הכנתי. לך תביא פחם. לך תביא פחם. פאק! לך תרחק! וואי, זה מזל. רז, בוא לא נצא מפה עד שנמצא עוד חבילה של דיימונד. טוב, אנחנו צריכים לגמור את הפרק. למה? עברת 20 דקות. אוקיי. טוב, אז אנחנו נגמור את הפרק, אנחנו נעשה חלק ב' למקום. בשביל זה אנחנו לא יכולים מעל 20 דקות. טוב, אז יאללה ביי, ותעשו לנו לייקים, ותראה בחלק ב'. לחלק ב'. יאללה ביי. ביי.